ואז יכול להיות שיש, יכול להיות שהם, וזה ביחד. כי אם אתה בסוף מנסה לאחז אם יש או אין, רגע, אז בסוף יש או אין, אז זה יותר מוחלט ואין הבדל מהם. אוקיי, אז בשאלה... אני יודע, אתה אומר שביחס למשחק, ליחסי של ה... אם נגדיר שיש הבדל בין אושר לסמל, אז יש אנשים מאושרים, אנשים לא מאושרים. אם לא משאיר הבדל בין אושר לסמל, אז אין אנשים, ואם נרצה יותר מוחלט, אז אין הבדל בין ה... יש הבדל, אין הבדל. למה אתה מוסיף את היש? למה אתה עושה את ההבדל? סתם, אני שואל. יש, כן, מה זה משנה, מה אתה מדגיש את זה? עוד פעם. אתה אומר, שמתי לב כמה פעמים בספר, לפי מה שאני קורא, מה אמרתי לו, מה אמרתי לו? בצד הנפרדות יש הבדל, בצד האחדות השקרית אין הבדל, בצד האחדות האמיתית אין הבדל בין האחדות השקרית לנפרדות. אני הבנתי את זה, אבל אני רואה שאתה מסיק את היש, מה, אני אגלה את זה כמה פעמים, אם אתה אומר, יש הבדל, אין הבדל, ואז אין הבדל בין יש הבדל. כאילו זה כאילו הוא חוזר, כאילו אתה משתמש ביש בהם עוד פעם. לא, זה שתי תפיסות, נכון, אז מה, אני איך להסביר לו? יש שתי, לא, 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 זו בקרה. יש, קודם כל אתה צריך להבין שיש הבדל בנפרדות. בו זמנית אתה מספיק חכם מוכשר להבין שבאופן אבסולוטי איכשהו להבין את זה שאין הבדל, כי בסוף זה רק תחושה, כי בסוף אחד מקזז את השני, כי בסוף אין הבדל בין המודע לתת מודע, ואם אתה מאושר, אתה מסובב, אז זה מאושר, בסוף זה מתקזז. לכן בסוף זה אותו דבר. וזה רק דברים שזזים, וזה רק סובייקטיבי וכו' וכו'. אבל אז אתה אומר, טוב, טוב, אז בסוף יש אפשרות להיות מאושר? הרי למה מאושר לזה בסוף? כי הוא רצה לדעת לדבר עצמו הרי. בסוף הוא יכול להיות מאושר, אבל לא יכול להיות מאושר, וזה מה שמעניין אותו. בסוף צריך להחליט, יש אושר או אין אושר? תשובה, באופן יחסי יש באופן אבסולוטי אין. טוב, אבל בסוף צריך להחליט, יש או אין? אחדות או נפרדות, נכון? ולכן התשובה היא שאין זה באחדות הנפרדות. בעצם אתה אומר... כי כל השאלה שלו, בעצם יש לדעת בסוף האם להמשיך לחפש את האושר כן או לא. אם אמר שיש אושר, אוקיי, אפשר להמשיך לחפש. אם אמר שאין אושר, אפשר להפסיק לחפש. מה התשובה שנתתי לו? תראה, מצד הנפרדות, יש הבדל. יש אושר, תחפש. מצד האחדות, אין אושר, אמר לחפש. אז בסוף אומר, טוב, אז יש או אין. יש זה נפרדות, אין זה אחדות שקרית. מה התשובה? למה יש זה נפרדות? בנפרדות, בהפרדה בין טוב לרע. אז יש הבדל, אז יש הבדל בין אושר לסבל, ואז אמרה שאנשים מאושרים, אמרה כדי לך להיות מאושר. אם נלך לאחדות השקרית, שאין הבדל בדבר היפוכו, לאחדות השקרית, שאין הבדל בדבר היפוכו, אז אין לך מה לחפש, אין הבדל בדבר היפוכו, מה אתה רוצה? אז עכשיו הוא מנסה לאחז באין הבדל. אבל הוא אומר, רגע, אבל אני רואה שיש הבדל. אתה לא מבין, יש הבדל או אין הבדל? תשובה, אם תהיה מספיק אמיתי עם עצמך, אל תבלבל את המוח, מה אתה רוצה בכלל? אתה בעצם אומר שבאמת, באמת, באמת של האמת, אין כאילו, זה לא, אין אנשים מושרים מאחרים. נכון, אבל רק באמת השקרית. באמת, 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 שקרית? זהו, אין. למה שקרית? לכן קראנו האחדות המפורסמת, השקרית. אתה רואה את האחדות המאוחדת, אין כלום. מה? האחדות האמיתית? לא, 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 השקרית זה האמיתית. מה שאתה אומר האמיתית זה השקרית. לא, לא, זה האחדות האמיתית יש גם וגם. לא, לא, באחדות האמיתית אין את השאלה המטופשת הזאת. לא, לא אין יותר. לא, אין אותה, אין את השאלה. אין את השאלה, לא. עכשיו כבר תשחק מה שאתה רוצה. אתה רוצה תגיד, יש רק את זה, יש גם את זה, יש רק את שניהם, יש את שלושתם. בצור יש הכל. טוב, אבל איך להחליט בבוקר, יש או אין? אז אם אתה עובר לבד השם הבדל בין השניהם, אתה בבעיה, כי אתה לא יודע אם יש או אין. אבל אם לבד השם הבדל בין השניהם, אז אין לך שאלה מה לעשות. אז אתה אומר שזה אופציה, שכן יש אופציה שאנשים יותר מושרים מאשר אחרים ושכן... ברור, בגלל זה אנחנו עושים פעולות, בגלל זה אתה הולך לעשות פעולה, כי אתה חושב שיש הבדל בין שניהם. ואז אפשר להגיע לזה, כלומר אפשר לחיות במציאות כזאת, שאתה חושב שרק אתה מושר ואתה... נכון, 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 אלא מה, שאם אתה תנסה לחשוב על זה בצורה יחסית, זה יעבוד לך. אבל אם תנסה לחשוב על זה בצורה יותר מוחלטת, אתה פתאום אתה צריך לתפוס את זה. אם תחשוב בצורה מוחלטת, ואז תתעייף, ותחשוב בצורה יחסית, עוד פעם תיפול המלכודת של מחר יהיה יותר טוב. אם אתה חושב בצורה מוחלטת, מה שדיברנו קודם, אם אתה חושב בצורה מוחלטת, המחשבה שאומרת מחר יהיה יותר טוב נעלמת. אם אתה חושב בצורה יחסית, המחשבה שאומרת מחר יהיה יותר טוב מגיע. אז אתה מתעייף. כלומר, יש אנשים שלא חושבים בצורה מוחלטת, שהם סבורים בחוויה שלהם שהם מאושרים, לחלוטין. הם לא חושבים בצורה מוחלטת.
איפה פה הבעיה? שכדי להרגיש את המושר, שזה אתה צריך לחשוב בצורה מוחלטת, אתה צריך רק להגיד, אני רוצה להרגיש יותר טוב, זה תמיד ביחס לשאיפה למוחלט. כי אם אתה באמת עכשיו רק בצורה יחסית, אתה גם כבר תנסה להתקדם, כי אין טעם להתקדם בשום מקום. עוד פעם, בן אדם לא יכול לברוח, טוב טוב, אז אני אחשוב רק על יחסי. כי עצם המחשבה שאומרת, עכשיו יהיה לי יותר טוב, זה רק ביחס למחשבה שיש טוב מוחלט. כי אם היה לך ברור באופן מוחלט שאין טוב מוחלט, נראית אם באופן מוחלט היית רק ביחסי, שרק דבר ביחס לדבר, אז עוד פעם היית מאבד, אז עוד פעם היית מגיע למשמעות שאין הבדל לדבר ניתוחו. על כל הרעיון שאתה אומר, זה יותר טוב מזה, זה רק בגלל שיש לך מחשבה בראש, אני רוצה להגיע למוחלט. אבל אם באופן מוחלט תרצה להגיע למוחלט, אז גם לא תרצה שום דבר ביחסי. לכן אתה תמיד חייב להיות בשני המצבים בו זמנית. אתה חייב להיות במצב שאתה רוצה את המוחלט, ואתה חייב לא לרצות אותו באופן מוחלט. אני פשוט, אני חושב על אנשים שהם פשוטים יותר, נאמר, והם סבורים שהם מאושרים. הם סבורים, או אתה סבור שהם סבורים? אני סבור שהם סבורים. אבל היית פעם, ילד, אתה שסתכלת במראה שהיית ילד, תקשיב. היית פעם ילד, אנשים סבורים שילדים מאושרים, נכון? אבל תסתכל את האמת. ראית פעם אדם עשיר? אנשים סבורים שאנשים כאלה הם מאושרים. מתי הפעם האחרונה שהיית בלחיצתו של אדם עשיר? מאוד עשיר. מה? מאוד עשיר. אנחנו עסקים לפגוש אותך. איך היה לו זמן. אבל אם אתה תשב ליד בן אדם עשיר ותסתכל, הוא באמת נראה לך מאושר? לא. יכול להיות שהוא חושב שהוא מאושר, אבל אתה רוצה להיות מאושר כמוהו, איזה מאושר? הוא מתלונן על זה ומתלונן על זה ומתלונן על זה ומתלונן על זה ומתלונן. הוא מתלונן, נושאים אחרים. אתה מתלונן למה אין לך לימוזינה, והוא מתלונן למה לימוזינה נכרה. שניכם מתלוננתם. אתה עצבני מדוכא מזה שאין לך את הכסף שלו, והוא מדוכא מזה שלא מעריכים אותו על הכסף שיש לו. זה לא משנה, הוא שניכם מתעצבני ממשהו. עכשיו כך ילד, הוא נראה מאושר, נכון? הוא מאושר. שב לדוק קצת, תראה כמה הוא כועס. הוא כועס על זה שהוא לקח לו את המשחק, והוא כועס על זה שזה ככה, והוא כועס על זה שזה ככה, והוא כועס על זה. יש ילדים שהם יותר מאושרים ילדים אחרים, שהם לא מתלוננים כל כך, שהם דווקא ילדים שמחים. יש דברים כאלה. יש תגיד עיקונים. אה? לא מתלוננים, שמחים. יש ילדים שמחים, לעומת ילדים... טוב, היית פעם אחד כזה. תסתכל, תדבור. באופן יחסי. באופן יחסי. אני מתכוון לומר שיש כאלה שהם נולדו עם חיוך. עכשיו, זה נראה לך שהוא מחייך, אבל הוא גם לא באמת מתרגש. הוא לא מתלונן, אבל הוא גם לא שמח. הוא מת. אמת או לא אמת? תבדוק, הילדים שהם מאוד שמחים, בסדר, כי הם כאילו נאיבים, כי הם כאילו בסדר, לא אכפת להם, שעננים כאלה, הכל בסדר. אין לו תשובה שזה... מה? לא מבינים מה שאתה אומר, שכולם עצובים. מי אמר עצובים? אתה אומר, אנשים ששרים. מה? לא, בסוף, לא. בסוף זה 50-50. מה זה 50-50? בוא, תראה עכשיו, שנייה, רגע. אתה גם שמח. שנייה, בוא נלך הפוך, בוא נלך הפוך. אוקיי, בסדר. בוא נלך הפוך. מה אמרנו? ילדים עצובים ועשירים עצובים. עכשיו בוא נגיד הפוך. הבן אדם חושב שאדם עני הוא עצוב, ובן אדם בוגר הוא מדוכא. נגיד, ביחס לילד. בוא נבדוק עם זה. אתה פעם אחרונה שפגש אדם מאוד עני. לך לא זמן לפגוש אותך. לא קרה, צריך למצוא אוכל. אבל בוא נניח שתמצא אדם מאוד עני. מה, כל העם מקטר? כמו יש דברים שהוא שמח, הוא שמח שהוא מצא פחית בזבל, והוא שמח שמישהו חייך אליו, והוא שמח שככה, הוא שמח בדברים אחרים. אם תיקח אדם מבוגר, נגיד שיש לו מלא בעוד בחיים, אז הוא שמח שהפקידת מס הכנסה הזה פגשה אותו, והוא שמח שנתנו לו הקלה בזה, והוא שמח שלא דפקו אותו עוד יותר. גם הוא שמח משהו, כל אחד שמח משהו. זאת אומרת, אם אתה תחשוב בצורה רציונלית, אין הבדל. אבל אם אין הבדל, אבל אם אתה תהיה מספיק חכם, אז לא יהיה חיים, כי אז טוב, אז אתה משחק, כי כולם בסוף אותו דבר. אז אחי, בוא נגיד שיש הבדל, ונשחק את המשחק. אבל יש... שרתים. מה אתה הבנת? אז אתה כן אומר שזה 50-50, באמת. אתה מסיף, תתאי, תראה רק אנשים משלים את עצמם. אם אתה תהיה עוד יותר חכם, אתה תראה שבכל אחד, כל פעם שהוא שמח הוא בכלל עצוב, וכל פעם שהוא עצוב הוא בכלל שמח. לא, זה לא רק 50-50, זה 100-100. זאת אומרת, הוא תמיד שמח, תמיד עצוב. אבל זה 50-50, זה 100-100. לא, לא, לא. לא, לא. לא. אז אתה אומר בעצם שזה הכל הרבה בהשקפה שלי, שאני חווה אותם, כי זה יותר שמחים. אתה, כשאתה לא מרוכז, זה נראה לך שתיים. כשאתה מרוכז, זה נראה לך אותו דבר.
למדוד אותם מרוכז, זה אתם לא עובדים. תגיד אם בכל אחד יש גם שמחה וגם עצב, איך אנשים יגיעים למצב של דיכאון ומחשבות אובדניות? בגלל שהם קודם הוא שמחים כל כך. אם בן אדם לא שמח, הוא יכול לרצות להתאבד או להיות בדיכאון. בדיכאון במה? אף פעם לא היית שמח. זה עכשיו הוא משלם על זה שהוא קודם היה שמח. איך יכול להיות שבן אדם לא מבין לסכור, אבל סוגר, מסבס את הכסף. יש דיכאון אבסולוטי. יש כאילו פעם עצב, פעם שמחה, פעם עצב, פעם שמחה. נכון, זה מה שאומרים אותי. אז איך בן אדם הופך להיות פתאום כל זמן עצב? יש כזה. כי הוא בדיכאון ומגיע למחשבה אובדנית. יש מה, מכירה? אז למה הוא לא מתאבד? כולו רק בו אובדנית. יש שמתאבדים בסוף. כמה? אחוז. בסדר, אבל יש. למה, למה, למה? אבל מי אתה בכל זאת? אם יש בכל בן אדם גם אושר. מה, מביא אותם שהם קודם היו מאושרים או משהו אחר. מישהו עכשיו אני דיבר איתי, הוא סיפר לי שהוא רצה להתאבד עם איזה מישהו שהוא הכיר ויסבר אותו. איך הוא הגיע למצב כל כך אובדני? כי קודם היה לו כל כך טוב. אם היה לו כל כך טוב קודם, הוא לא מנסה להתאבד כי עזבה אותו, נכון? זה אותו דבר. קודם, אם הוא הולך להיות לך כל כך טוב, תדע לך, אתה יכול אחר כך להתאבד שיקחו לך את זה. אליאץ, אתה יכול לחזק לי אם זה אותו דומה למה ששאלתי מקודם ולפני זה? זה דומה למה ששאלת מלפני זה. נכון? אז אני לא דמיין, נכון? אין לי דמיון. אבל פשוט, כשאתה מרוכז, זה נראה לך אותו דבר. בדיוק, זה נראה לי, בדיוק כמו הלפה והסלט עכשיו. נכון. נראה לי. כן. אוקיי, מה אתה רוצה? תחת העבונה. אני, כמו שאובי אמר, אני גם כל חובה, נגיד, יש לי ידידה שאני... אני מכיר אותה הרבה שנים, ובכללי היא פשוט הרבה יותר שמחה ממני, בכללי, ביום יום. אוקיי. אני שואל אותה איך היא מרגישה עכשיו, אני שואל אותה איך היא מרגישה עכשיו, והיא אומרת לי, טוב, כיף לי עכשיו. אני תניתי את המשפט הזה, היה לפני איזה שנתיים, פרטים. אוקיי. באמת, כאילו, ואני חושב שבעבירה הכללית שלה, רוב הזמן, הרבה יותר כיף מאשר לי. קודם כל, אתה עשית הטעיה. כי מה זה רוב הזמן? רוב הזמן שראית אותה. רוב הזמן שראית, מדבר איתה. יש את הדרכים לתת תשובה לשאלה הזאת. או שאני אגיד לך, תסתכל על סך כל החיים שלה כמכלול, ואז אתה תראה שזה יתקזז לה. כדי להגיד טוב, יכול להיות שבלפני החמש שנים שהכרת אותה, היה לה כל כך רע, שעכשיו בעצם זה שלא רע לה פה מקודם, היא אומרת, וואה, טוב, טוב, הכל טוב, הכל טוב, תודה רבה, הכל טוב. ומתי זה משך? לא, עד שהיא נשכח את הרע שהיה לה מקודם, עד שזה יתקזז לה. אם אתה פוגע סתם לבן ברחוב, מה שלומך? טוב. ברוך השם, ברוך השם, כל דבר. מה זה אומר? שכנראה קודם היה לו כל כך הרבה רע, אם הוא באמת מרגיש את זה. קודם היה לו כל כך הרבה רע, שעכשיו הוא לא מתלונן, וזה שלא מרביצים לו. אומר, אני רק כמו הסמר שאני אמרת השמיים. יכול להיות שהסיבה שטוב לה כל כך, בגלל שקודם היה לה מאוד רע. עכשיו אתה פשוט, יש לך למה להשוות. כי אתה אומר, מה אני אגיד טוב לי? אני יודע שלי ישבה למשהו אחר. לא, אבל משהו אחר, אבל... גם משהו אחר לא היה לה כל כך רע, לכן היא גם לא כל כך שמחה, אתה יודע, רק חצי שמחה. שמים? כן. נראה לי שזה קשור לרזולוציות וליחסים שאתה עושה, זאת אומרת, שכאילו יש מדידה, תראו לי איזה טווח זמן שאתה עושה. אתה יכול לעשות את זה, אתה יכול לקחת את זה לסלייסים, אתה יכול לקחת את זה לתקופה של כל החיים. יכול להיות, גם שכל החיים שלה, נניח, היא חיה, נניח, שנה, סתם לזמן, וכל השנה הזאת היה לה רע. ואולי בהמשך, מה שיקרה, זה יתאזן לאחור. וזה מה שאני אמרתי, למרות שעדיף לא לתת תשובות כאלה, למרות שאני אמרתי לו תשובה כזאת, למה? כי אז הוא יחבים פתאום תמות, נגיד. לכן עדיף לעשות שהשכר והעונש הם בו זמנית, שהאחד הוא בו זמנית. כן, זה הכי מרקים, זה הסלייסים זה. בדיוק, אז זה מגודד כמו שאתה אמרת. כי אם באמת תמות אחרי חמש שנים של אושר, אז יריך חמש שנים. שהיא אומרת שטוב, אתה לא מבין שהיא לא יכולה להיות מאושרת בלי שיהיה לה סבל כלשהו. אין אפשרות שבן אדם יחייך בלי שלפני כן הוא היה עצוב. אתה לא מבין את זה? אז למה בכלל אני עושה מהלכים? אתה מבין את זה? אתה מבין את זה? לא אכפת לי בשביל מה אתה עושה מהלכים. אתה מבין את מה שאני אמרתי? כן. מה הבנת? שאם אתה מחייך, אתה צריך לחייך כי ביחס למשהו... מה זה אתה צריך לחייך ביחס למשהו? אז אם אתה שמח, שמח ביחס להיפוך של זה, ביחס ל... איך אתה יכול להגיד איזה ארוחה טובה הייתה אם לא היית רעב קודם? איך אפשר? אפשר? איך אתה יכול להגיד תודה אם לא רצית את זה קודם? זאת אומרת שכל פעם אם אתה רוצה להיות יותר שמח, תריב את עצמך קודם. שזה מה שאתה עושים נגיד בפועל, לפעמים נגיד אתה הולך לזה אירוע או משהו, אתה אומר, אני לפני כן לא אוכל, למה? צם יומיים. למה? כדי ליהנות. אבל יש אנשים שיש להם מצב חמש כל הזמן, זאת אומרת, למשל סתם דוגמה. אני מתכוון לדבר שמצליחים לשכנע אותך שיש להם מצב חמש כל הזמן.
לא, אני רואה את זה שבאמת הם מצליחים, לא קשור למה הם אומרים. סתם דוגמה, הבחור שיצאתי איתו בעבר. אולי יש לו, מכל השנים שהכרת אותו, אולי חודש, חודשיים הוא לבד. אף חושבת שהטיפוס מוצלח? כן, הוא כל הזמן. אז איך הוא בלעדייך? הצלחה כל הזמן יש להם בחורות. אז איך הוא בלעדייך? הצלחנו להצליח איתך.